האם אתה בקושי הזה, בקושי הנפשי שלך, בקושי הכלכלי שלך, האם אתה לבד? האם אתה צריך לנצח את הקרב הזה לבד? האם אין אף אחד בעולם שאיתך? השאלה הזו מעוררת מיד מחשבה, והתשובה יזרים מאם השם עושה שמיים וארץ. יש תנאי קטן שהקדוש ברוך הוא מבקש ממך, כן, אני אדבר עליו, דיברתי עליו גם בשיעור לפני שבועיים, אני אחזור עליו קצת היום. אבל בבקשה מכם, רבותיי יקרים, אם יש משהו שאת רוצה להשיג, גברת, זה לא משנה מה. ולצערי הרב, הרבה פעמים אתה רואה את הבן אדם שהוא נמצא כל כך למטה, אין לו את האור הזה, את האור, את התקווה. תקווה אף אחד לא ייתן לך, אתה צריך לקחת אותה לבד. אתה צריך לפתח את התקווה שלך לבד. כלומר, האור בקצה המנהרה הוא יכול להיות כל כך גדול וכל כך מיידי, אתה רק תחפש אותו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, יש משהו בעולם שאני לא יכול לתת לך? יש תחתית שאני לא יכול להוציא אותך ממנה? יש קושי שאני לא יכול לתת לך לעבור אותו? בורא העולם שואל אותך, בני יקר, בורא העולם, מלך מלכי המלכים שואל אותך, האם יש משהו בעולם שאני לא יכול לעזור לך? נפש, גוף, מחלות, כאבים, כל אחד והכאב שלו,